ברוכים הבאים וברוכות הבאות למפגש נוסף, מקצועי ואיכותי של שפה לשפה, חדר המורים הבינלאומי המקוון או האקדמיה המקוונת למורות ולמורים לשפה נוספת, עם דגש על הוראת השפה העברית. במסגרתו החלטתי לקיים היום לראשונה יריד תוכניות לימוד להוראת השפה העברית כשפה שנייה לטובתנו, קהילת המורים והמורות. אני בטוחה שהמפגש הזה יתרום לרבים ולרבות מאיתנו להיחשף לתוכניות חדשות ולתכנים אותנטיים חדשים, ואולי אף לרצות להתחדש, לרענן ולהתנסות בתוכניות אלה ובחומרים חדשים שעד כה אולי לא היו מוכרים לנו. אז אני מתחילה עם גילוי נאות. נשאלתי האם הצגת תוכניות הלימוד כרוכה בתשלום, האם אני שילמתי מציגות או האם המציגות שילמו לי? אז התשובה היא לא. אף אחת מן המציגות איננה משלמת לי כדי להופיע על השפה, ואני לא שילמתי לה. וכך דרך אגב זה היה תמיד במפגשי שפה לשפה. כמו כן נשאלתי לגבי איכות התכנים. אז כל מי שפנתה אליי כדי להציג היום את התכנים שלה ביריד תוכניות הלימוד, מופיעה כאן היום לאחר שראיתי את התכנים מראש, או שיש לי היכרות קודמת עם התוכנית והתכנים. אני, אורלי לוית רביש מ-972 Education, אינני אחראית על התכנים המוצגים כאן, למעט אלה שלי, ואין לראות בכך המלצה אישית שלי להשתמש בחומרים או בתוכנית זאת או אחרת. אולם כל מי שמכיר או מכירה אותי ויודעת מהי השקפתי ומהי דרך עבודתי, יודע ש... או יודעת שאני מלמדת על פי הגישה התפקודית ועל סטנדרטים של אקטפל, המועצה האמריקאית להוראת שפות זרות, וגם יודע שיש מקום לכולם ולכולן. אוקיי, לא באמת לכולם, אבל לא לכל תוכנית שיש איזה בעולם. ואני אוהבת לחשוב על עצמי כמו על אייל שני במטבח של הוראת השפה העברית. אני מאלה שמלקטות חומרים אותנטיים ובונות יחידות לימוד תמטיות שמותאמות בהתאמה אישית לחך של הלומדים והלומדות שלי. אבל אני יודעת שיש גם הרבה שאינם כמוני, וזה בסדר גמור. העולם שלנו עתיר ידע, ואנחנו מוצפים, וזה ממש כמו ללכת לסופרמרקט בלי רשימה, או להתחיל להכין משהו בלי לראות קודם את המתכון, ואילו מוצרכים צריך או מרכיבים חסרים לנו. אז היום תהיה לנו הזדמנות מצוינת לראות ממקור ראשון, מגוון חומרים ואת התוכניות הקיימות. לא את כולן, כי קיימים חומרים נוספים, רק אתמול פנו אליי עוד שני אנשים כדי להציג את התוכניות שלהם, אבל היה קצת לצערי מאוחר מדי. אני רוצה להאמין שכל מורה או מורה שיושבים כאן היום, או שיראו את ההקלטה אחר כך, ידעו להתאים את החומרים ללומדים שלהם, התחשבו ברמות הלומדים שלהם ובגיל שלהם, שאנחנו יודעים הרי שנגיד, למשל, לא כל לומד שהוא נוביס, הוא גם נוביס ברמת החשיבה שלו או ברמה האינטלקטואלית שלו. אז עד כאן היה הגילוי הנאות. אני תמיד שמחה לראות במפגשים שלנו פנים מוכרות, ואני רוצה להודות לכן ולכם על ההתמדה בהגעה למפגשים, על הנאמנות, על האמונה שהמפגשים האלה יתרמו לכולנו בעבודתנו ולצמיחתנו המקצועית. אני שמחה במיוחד לראות כאן היום פנים חדשות, אז לטובת אלה המצטרפים והמצטרפות החדשים והחדשות, אני תכף אסביר קצת על המיזם שפה לשפה, אבל אני קודם אציג את עצמי. אז שמי אורלי, אני מתגוררת בלוס אנג'לס, מייסדת ובעלת החברה 972 Education, שהוא למעשה, זה בעצם בית ספר מקוון גם ללומדי עברית, השפה העברית כשפה נוספת,
בכל הגילים, בכל הרמות, וזה גם בית ספר להכשרת מורים ומורות לשפה שמעוניינים להשביח את דרכי ההוראה שלהם ולקדם למידה חווייתית ומשמעותית שמותאמת למאה ה-21. אני מומחית בהוראת שפה נוספת, יועצת פדגוגית ומעבירה השתלמויות גם באופן פרטני וגם לצוותים בבתי ספר בנושאים שונים הקשורים להוראת שפה עברית כשפה נוספת. בנוסף לכל העיסוקים שלי אני מנהלת 3 דפי פייסבוק שקשורים כולם לשפה העברית ולתרבות היהודית ישראלית, אני לא אפרט עליהם כרגע, אנחנו ניפגש בדף אחד בהמשך. קצת על המיזם שפה לשפה, הרעיון לקיים את מפגשי הלמידה המקצועיים שמקוונים עם מורי השפה מכל העולם, למעשה נבע מהשטח. בזכות ההשתתפות שלי בכנסים ובסמינרים למורי שפה, הכרתי לא מעט מורים ומורות, ואלה פנו אליי בעניינים כאלה ואחרים. לא אחת המורים ציינו בפניי שהם מרגישים בבדידות מקצועית, והיו שמחים להיפגש, להתייעץ, להחליף דעות, לשתף וכיוצא בזה. אז הבנתי שמה שחסר למורי השפה ולמורי השפה העברית בעיקר, זה מקום מקצועי בו יוכלו להתייעץ, ללמוד מאחרים וגם ללמד אחרים. אז המיזם הזה פועל כבר שנה רביעית, ובו אנחנו נפגשים אחת לחודש, בכל יום ראשון האחרון בכל חודש, למעט כמובן חופשת הקיץ, ואם זה נופל על איזושהי חופשה. והמטרה העיקרית במפגשים האלה זה לקיים למידה שיתופית, למידה בחברותה, תוך שיתוף פעולה הדדי, לתת, לסייע ולתמוך באווירה של אמון מלא בין החברים והחברות. אני מאמינה גדולה בלמידה שיתופית, ואני מאמינה שלמידה בחברותה יוצרת סינרגיה, והיא מתמירה מיומנויות של שיחה וחשיבה קבוצתית, כך שהידע והיכולות הנוצרים גדולים מסך הידע והיכולות של כלל הפרטים בקבוצה. המפגשים של שפה לשפה הצמיחו כבר לא מעט שיתופי פעולה מעניינים בינינו, המורים והמורות, ובין בתי ספר ממקומות שונים בעולם, בארץ ובעולם. וכולי תקווה שהקהילה הזאת תלך ותגדל, תצמח ותפרח. כמו שכבר ציינתי, כל המפגשים מוקלטים, תוכלו למצוא אותם גם בערוץ היוטיוב שלי וגם בספרייה המקוונת של שפה לשפה, כל הכישורים יהיו בהמשך. ועכשיו אני רוצה להתחיל עם היריד שלנו של תוכניות הלימוד. המפגש כאמור יהיה ארוך מהרגיל, כמעט שעתיים, הוא יתחלק לשני חלקים, ואין חובה כמובן להישאר ולהקשיב למה שאיננו רלוונטי עבורכם, אבל תימנעו בבקשה לכתוב בצ'אט הודעות מתנצלות שאת חייבת לעזוב או חייבים לעזוב, פשוט אל תעמיסו על הצ'אט, זה מאוד מסיח את הדעת, אז הכל מובן ונסלח, הכל בסדר. אז בחלק הראשון כאמור יוצגו התכנים המותאמים ללומדים בגנים ובבתי הספר היסודיים, ובחלק השני יוצגו התכנים המותאמים ללומדים בחטיבה ובתיכון, וגם לסטודנטים באוניברסיטאות וכולי. לכל תוכנית יוקצו 10 דקות בלבד, ומפאת קוצר הזמן אני לא אוכל לאפשר לשאול שאלות, אני מבקשת גם לא לשאול שאלות בצ'אט, שוב, זה מאוד מסיח את הדעת. לשם כך, אני אשתף את המצגת הזאת, השיתופית הזאת. על המצגת הזאת אתם תראו את כל הפרטים של המציגות, גם אימייל, עם מי ששיתפה טלפון, גם יש שם טלפון, אתרים וכולי. אז בבקשה לפנות ישירות, לא אליי, אלא מציגות, אני לא נציגה של אף אחת, אלא ישירות למה שאהבתן, אל מי שהתחברתן לתוכנית, שוב, כל אחת לפי טעמה האישי, אז אתן מוזמנות ליצור קשר ישיר עם המציגות, שימו לב רק שיש חלק מהתוכניות שהן בתשלום, וחלק שהן בחינם,
אז אני מתכבדת, שמחה וגאה לתת במה או מקום על הספה לכל אחת מהנשים המכובדות המציגות היום תוכנית לימוד או חומרי לימוד. יישר כוח על עשייתכן הברוכה למען הורת השפה העברית כשפה שנייה, ויאללה, מתחילות. ואני עכשיו שמחה וגאה להציג את שרה רוזן, שבשלושים השנים האחרונות עוסקת בהורת העברית לילדים ולמבוגרים, והיא תציג לנו, אני ממש מקצרת, את אפליקציה אייל. בבקשה שרה, אני מפסיקה לשתף, ואת יכולה לשתף את המסך שלך. תודה אורלי. אז שלום לכולם, לכולם, לכולן. אני מציגה לכם אפליקציה שבעצם מטרתה היא להקנות את הקריאה. כראשית הדרך ללימוד השפה בעברית, היא מתאימה בעצם ללומד מגיל 5, אני ממליצה יותר מגיל 6, אבל בעצם מכיוון שאין לה חזות ילדותית, כמו שתראו, היא מתאימה גם ללומדים שלא רכשו את הקריאה ומצטרפים לבתי ספר או לתוכניות שונות וצריכים להשלים את החלק של הקריאה לפני שהם יוכלו להשתלב בתוכנית. התוכנית בעצם זה שדרוג של סדרת ספרים שהייתה לי ופותחה בעזרת יועץ ומתכנת שעזרו להעביר את זה, בעצם לשדרג את זה לאפליקציה. בתוכנית 12 פרקים, ששת הפרקים הראשונים, ואני אעשה סיבוב מהיר, מקנים את האותיות עם תנועה אחת, עם הקמץ פתח וחטף פתח ואותיות שמקבלות את זה, וששת הפרקים אלו, ותכף אני אסביר על השיקול בסדר האותיות. פרק 7 בעצם אין למידה חדשה, אבל בניית דיוק ובעיקר שטף קריאה עם הקמץ פתח, מכיוון שהמיקוד מפרק 8 עובר למעקב של האותיות, למה שקורה מתחת לאות וגם מעל האות. פרק 8 מתמקד בייצור בתוך מילה, בשווה שנהגה כשווה נח, כך שזה לא יופיע בתחילת המילה. פרק 9 מתמקד בחיריק, וכמובן עם הקמץ פתח והשווה. פרק 10 מוסיף את החולה מלא וחסר. 11 את הצרי סגול וחטף סגול באותיות שמקבלות חטף סגול. ופרק 12 את השורוק והקובוץ. ואם אנחנו חוזרים לפרק הראשון, אני רק אדגים איך בעצם מוצגת אור כל אות בקצרה, ואז קצת ניכנס לתוך האפליקציה. האות הראשונה שאני התחלתי היא ברש, כי הרש היא בעצם בסיס לבערך שני שליש מאותיות א' ב' בצורה שאנחנו יוצרים אותה, כותבים אותה, קו מאוזן וקו מאונח, והיא פתוחה לכיוון שאנחנו קוראים, וללומד שמסובב כל היום בכיוון ההפוך, קל יותר שתהיה לו איזושהי נקודת אחיזה בצורת הכתיבה ובכיוון. רציתי להציג את ההיקה שותקת שנלווית ושכיחה בעברית ויוצרת את צורת הנקבה, ואז רציתי להציג אות כמדגם עם אות סופית, והמם סופית נחבאת אל הכלים כי היא לא שונה בצורתה כאות, כאותיות הסופיות שהן ארוכות רגל. ואז עברתי לאותיות השכיחות יותר. אני אדגים את זה עם אחת האותיות, פשוט שניכנס פנימה ואני אלך קצת, אני אלך לתת. תת, ת, פה, פה. אז בעצם הלומד יכול לשמוע
ללחוץ אין ספור פעמים עד שהוא מרגיש שהוא שולט באות. כל פעילות שיש בה תנודה, אנחנו יכולים להקפיא את התנודה, ובעצם זה לבדיקה עצמית שתלמיד יכול לבדוק לאורך כל הדרך. גם אין מצב שהוא שוגע, הוא יכול לתקן, הוא לא צריך להתחיל מההתחלה. אז יש אחרי הכרת האות בתעודת הזהוי הראשונה שלה, יש שלוש פעילויות לזיהוי ויזואלי, כיוון שהאותיות ללומד שלא רגיל לראות אותיות מרובעות נראות מאוד דומות. שוב, אם אני אלחץ, אז זה לא יהיה טעות, אני לא אעשה את כל הפעילויות, אני רק רוצה לתת דוגמה מהו המשוף שמקבל תלמיד כשסיים בהצלחה את הפעילות. ושכחתי במקום אחד איזה טט. כן? ואז בעצם המשוב הוא כפול, התלמיד רואה את האות הגדולה ומקבל עיגול עם סימן צ'ק. הפעילות השלישית לזה, וגם פה, אבל פה כבר הוא חשוף לעוד אותיות שהוא ילמד בפרק הזה או בפרקים הקרובים. ואז יש פעילות של כתיבה, והכתיבה היא בדפוס כדי לחזק את צורת הקריאה, והיא בעצם הצורה הבסיסית, השלט של צורת האות, כך שזה יתאים לכל סורן של הכתיבה. תלמיד יכול לבחור צבע שהוא רוצה לכתוב, אם הוא כותב את זה באייפד, הוא ישתמש באצבע, ואנחנו יודעים שזיכרון עצבי שמאוד עוזר. פה אפליקציה לא תבדוק את הכתיבה המדויקת, אבל היא תבדוק שהוא מילא את כל הריבועים, וכמובן שזה בכל זאת תלוי מורה, אבל אתם רואים שלא סיימתי את כל הריבועים ואת כל החזרה על הקו, אז קיבלתי רק חצי עיגול, זה אומר שלא קיבלתי את התשובה המלאה. כשתלמיד עובד באפליקציה שהיא נעולה, הוא לא יוכל לעבור לפעילות הבאה בלי שהוא סיים. תמיד יש את האזכור, כי זה שחשפנו אותו לצורת האות לא אומר שהוא יזכור את זה. אני אעבור קצת הלאה לפעילויות שיש בתוך זה. אז קודם כל יש פעילות של קריאה, והקריאה באה בשתי צורות, אחת בצורה של מחולקת לעברות, ואפשר לחלק באופן אוטומטי, יש גם מספריים שאפשר לחלק את העברות ידני, ואם מחלקים ידני תלמיד, ויש הסבר כמובן מהי עברה בעברית, ואיך לחלק, ויש אפשרות לבדוק את החלוקה, שזה מאוד עוזר לתלמידים להעט את הקצב. כשתלמיד שומע, והוא יכול להזין למילים שהן מחולקות, מה? הוא ישמע את זה בקצב הזה, כשהמילים לא מחולקות, הוא ישמע את זה בצורה טבעית יותר. טעמה. כך שיש לו אפשרות לשמוע פעם אחת, פעם נוספת, התלמיד יכול להקליט עצמו. שרה, יש לך שתי דקות. טעמה. כן. ואחר כך גם להזין או לשלוח למורה, הפעילויות עצמן שהן קיימות לחזק את הלמידה, אחת מהן זה כתיבה. לטש. ואז התלמיד יכול לבדוק את הכתיבה שלו, ופעילות נוספת זה התאמה. משמע. קטר. מחזק את הכתיבות שלו, ושוב הוא יכול לבדוק בכל שלב. בכל פרק יש גם פעילות של מילים בתבזורת, שזה גם בדיקה עצמית, רק אני אראה דוגמה, כך שבעצם חלק גדול מהפעילויות תלמיד יכול לעבוד לבד כשמורה מתמקד עם תלמידים אחרים. בסוף כל פרק יש סיכום של הפרק על שמות אותיות, צלילי האותיות ומבחן. הלמידה היא בעצם נבנית אחד על השני, זה רק בחלק של של האותיות, ומפרק 7 שיש
אני אעביר שנייה אחת לפרק 9, שאנחנו מתחילים את התנועות, כל תנועה מוצקת בנפרד, ואז נלוות אליה התנועות האחרות שנלמדו לפני כן, בצורה מאוד מאוד מדורגת, כך שמורה יכול לעקוב גם על התקדמות התלמיד. אגב, כל מילה פה היא מילה בעברית, לא בהכרח בצורה כזאת של לימוד השפה, כי המטרה הייתה לתת תשתית של קריאה, ובעצם לחזק את הנושא הזה שאנחנו לומדים לקרוא, ואז אנחנו קוראים כדי ללמוד. תודה רבה. ושוב, אם תהיינה שאלות, אני אשמח לענות, יש קישור ב... כן. תודה, תודה. רק תורידי את השיתוף מסך, תודה רבה. ואנחנו נעבור מיד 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 לקטי גרנית. קטי היא הכותבת והיוצרת של גרנית עברית, היא דוקטורנטית ומומחית בהוראת עברית כשפה שנייה, בעלת תואר שני במדיניות ומנהל בחינוך מן האוניברסיטה העברית. תוכלו להמשיך ולקרוא, אני מעדיפה לתת לקטי את הבמה להציג את התוכנית שלה, סליחה, את התוכנית החדשנית ופורצת הדרך להוראת העברית שלה. אז בבקשה קטי, הבמה, הספה שלך. עשר דקות, אז תודה רבה לאורלי היקרה על כל היוזמה, ארגון, השיתוף וההשקעה כאן בספה ומחוץ לספה. אני רק רוצה לדעת, אורלי תסי, אתם רואים את המסך המלא? כן. רואים את זה? אוקיי. אז כמו שאורלי אמרה, אני הכותבת והיוצרת של גרנית עברית. אני אספר לכם מעט על התוכנית, ובסוף הכנתי לנו ממתק. התוכנית למעשה היא תוכנית להוראת שפה, להוראת עברית כשפה שנייה, שהיא מבוססת על הגישה התפקודית ועל מדדי הערכה של ACTFL, American Council of Teaching Foreign Languages. זה אומר שבעצם התוכנית מתאימה ללומדים בכיתות ב' עד ח', בגדול, רמת מתחילים עד רמת מתקדמים. היא מתאימה ללומדים שכבר יודעים את האותיות, מזהים את האותיות, יודעים לקרוא גם אם זאת קריאה מצרפת. כל עוד הם יודעים את התנועות ואת האותיות, הם יכולים להתחיל ללמוד בתוכנית. אז כפי שאמרתי, מיועדת לכיתות ב' עד ח', ואלו הם באמת הרמות. בתוכנית יש 19 יחידות לימוד שונות. כל יחידה מבוססת על נושא של לקוח מחיי היומיום של הלומדים, ויש מגוון רחב מאוד של נושאים שהלומדים בעצם, יש להם הזדמנות. כל יחידה כזו כאמור היא מבוססת על הרמה לפי מדדי הערכה של ACTFL. התוכנית היא מאפשרת ומקדמת למידה ספירלית, ולמה הכוונה? חוץ מהחוברת היחידה הראשונה, שנקראת יחידת שלום, כל שאר היחידות יש למעשה נושא מסוים שמחולק לשלוש יחידות שונות. לצורך העניין ניתן דוגמה, למשל יחידת משפחה. אז יש שלוש יחידות בנושא של משפחה, כאשר כל יחידה עוסקת בתחום המשפחה מזווית אחרת. וזה מאפשר בעצם לבית הספר, למורים, ללמד נניח בשנה מסוימת, בכיתה ב' או בכיתה ג' ילמדו את משפחה 1, בכיתה ד' הם ילמדו את משפחה 2, ובכיתה הבאה ילמדו את משפחה 3. הסיבה שזה נעשה כך זה לאור אחת הדברים ששמעתי בלי סוף ממורים, שטענו, אבל לימדתי את זה שנה שלמה, אני כל כך הרבה עבדתי על זה והם פשוט לא זוכרים, איך יכול להיות? והם לא זוכרים, כי פשוט הם לא נגעו בזה שוב, או הם לא התעסקו בזה שוב, והמוח מאוד חכם, פשוט מפנה מה שהוא לא משתמש. ולכן התוכנית, כפי שאמרתי, מבוססת באופן כזה שעדיין נוגעים באותו נושא, אבל כל פעם מזווית אחרת, מה שבעצם מחזק את הלמידה, מאשר אותה ומקדם אותה. התוכנית מתמקדת בהוראת עברית ותרבות ישראלית, היא לא תוכנית שלומדים בה על חגים, על חומש ועל נביא, היא אך ורק על הוראת עברית, והתרבות הישראלית, והיא מקדמת בעצם כל מיני יכולות, ביניהם קוגניטיביות, רגשיות, חברתיות, תרבותיות, לשוניות, כישורי חיים. זה לא רק ללמוד את השפה, כלומר אנחנו מסתכלים על זה בצורה הוליסטית, והמטרות המצוינות
בכל התוכנית הזאת, נוגעות בכל היכולות הללו. היא מכירה בשונות הלומדים, וזה אומר שיש מענה דיפרנציאלי בתוך היחידה עצמה. כלומר, אם יש לי נניח משימה מסוימת או פרויקט מסוים, כי בתוכנית יש הרבה מאוד פרויקטים שהלומדים שותפים אליהם ועושים, אז ראשית יש להם אפשרות לבחור באיזה פרויקט הם רוצים. שנית, מבחינת הוראה דיפרנציאלית, תמיד תהיה משימה ברמה נמוכה יותר, משימה מתקדמת יותר ומשימה ברמה גבוהה יותר, כדי לתת את המענה הזה בכיתה גם לתלמידים, להחלטת המורה ולהחלטת הלומדים. ומכיוון שאנחנו מאמינים שלמידת שפה נעשית דרך שיתוף פעולה, שמה בעצם באינטראקציה נעשית הלמידה, יש הרבה מאוד פעילויות של שיתוף פעולה ובין הלומדים, המון עבודה בקבוצות, וקבוצות זה יכול להיות בזוגות ובמספר רב יותר, והכל בעצם נמצא בתוך התוכנית. כאמור, מכיוון שהיא מכירה בשונות הלומדים לא רק ברמתם, אלא גם מבחינת הרצון, האינטליגנציות השונות והעדפות שלהם, אז יש שם הרבה מאוד משימות שתמיד ייתנו מענה לאינטליגנציות שונות. לתוכנית יש שני פורמטים. אחד, יש יחידות פיזיות מודפסות, והשני, יש יחידות דיגיטליות. היחידות הדיגיטליות הן למעשה תומכות ביחידות המודפסות, הן אותה יחידה בצורה דיגיטלית, כאשר ביחידה הדיגיטלית משובצים גם קבצי שמע לטקסטים השונים שיש בתוך היחידות, לטובת אותם תלמידים שצריכים להאזין ולשמוע ולחזור על הטקסט, וגם יש משובצים במשחקים אינטראקטיביים לכל המשימות ולכל הטקסטים שיש בתוך היחידה. לא ניתן להוריד את היחידות האלה ולא ניתן לכתוב בתוך היחידות האלה, מהטעם שאני מאמינה שבסופו של דבר הילד צריך את העיפרון ואת הדף כדי באמת לעצב את האות לכתוב כחלק מתהליך של הפנמת שפה. אבל יש את שני הפורמטים האלה, וקיים מערך הכשרה ותמיכה למורים. חוץ מהיחידות הללו יש בעצם מדריך למורה מצולם לטובת המורים אשר מלמדים את היחידות, שממש מפורט שמה צריך לעשות ברמת ממש ברזולוציה מאוד מאוד נמוכה, ממש מה עושים בכל דף לפני, במהלך ואחרי הפעילות. יש לנו גם קבוצת פייסבוק סגורה למורים שמלמדים את התוכנית, כדי להעשיר ולהתעשר מפוסטים, תמונות, וידאוים וכן הלאה שמורים שמשתמשים בתוכנית עושים ושמחים לחלוק. ומעבר לזה יש גם מערך הכשרה של בתי ספר שאיתם אני עובדת באופן צמוד לאורך השנה, כדי לעבוד ממש נקודתית על, מעבר להדרכה בווידאו, לפתוח את זה ולהנחות אותם בהקשר של הוראת התוכנית ומענה לתלמידים הספציפיים שלהם ולצרכים הספציפיים של בית הספר. אם תרצו לבדוק את התוכנית ולקבל יותר פרטים, ניתן לבקר באתר האינטרנט או לפנות אליי בכתובת המייל. גם אתר האינטרנט וגם כתובת המייל מופיעים במצגת שאורלי הנפלאה תשתף עם כולנו, כך שתוכלו להגיע לשם. ולפני שנסיים, ממתק קטן, הצצה לתוך הכיתות, איך זה נראה. אני מקווה שאני עשיתי שייר עם סאונד. אורלי, אם לא שומעים את הסאונד, תגידי לי ואני אבדה. בבקשה. תודה רבה, מקווה שעמדתי בזמנים. וואו, שתי דקות לפני הזמן אפילו, אלופה.
תודה רבה, קטי, תודה רבה, ואנחנו נמשיך עם עברית מסביב לעולם, עם מרגלית שנמצאת כאן, נכון? נכון, וגם מירה. ומירה, מירה כאן גם כן, מרגלית, מנהלת תוכן ופדגוגיה, מומחית עולמית ורכישת שפה בגיל מפתחת תוכן, יועצת פדגוגית בגנים ובבתי ספר, את כל האינפורמציה תוכלו לקרוא בהמשך, וענת גודמן שהייתה יכולה להיות פה ולא יכולה להיות פה היום, ומירה אנגריסט, יועצת פדגוגית, מרצה, מומחית להוראת עברית כשפה נוספת באוניברסיטת בוסטון, וגם עליה תוכלו לקרוא, מי שעוד לא מכירה אותה, גם עליה תוכלו לקרוא בהמשך. אז מרגלית ומירה, השפה שלכן. אז אני יכולה לשתף מסך? כן, בבקשה. אז נעשה את זה די קצר, שניונת. אוקיי, אז עברית מסביב לעולם, היא תינוקת שנולדה עם הקורונה, ויוזמה משותפת של Jewish Interactive United ומשרד התפוצות. היום הנה יש... אוקיי, בסדר, את עושה את זה מסך מלא? אוקיי. ויש לך 10 דקות. שהם נכונים ללפני חודשיים בערך, ומאז המספרים רק עולים, אז אתם רואים מעל 85,000 פעילויות אינטראקטיביות שלנו שנמצאות בשימוש, 7,000 ופלוס כניסות של מורים, 345 מורים שמשתמשים באופן קבוע וכולי וכולי, ב-40 ארצות, 140 בתי ספר וכ-80,000 תלמידים ברחבי העולם לומדים את עברית מסביב לעולם. אז מה מיוחד בעצם בעברית מסביב לעולם? הדבר הראשון שהיא תוכנית חינמית, מה שעומד והיא תמיד תהיה כך, וכל החומרים שנלווים לה הם בחינם גם כן, ומה שעומד מאחוריה הוא הרעיון לכל ילד יהודי בעולם, בגיל הרך, אנחנו מדברים על גילי 3-8, לא למשפחתו ולמורים שלו, מגיע לקבל חומרים איכותיים בלימוד עברית כשפה נוספת, שמותאמים לגיל הרך עם פדגוגיה מתקדמת, ובהשראת הגישה התפקודית. מירה, את רוצה להגיד משהו לפני שאני מראה? אני רק רוצה להגיד שבעצם ענת ומרגלית התחילו עם פיתוח התוכנית, ורק בערך לפני שנה, בגלל עומס עבודה, הם פנו אליי והם ביקשו שאני אצטרף בעבודה הפדגוגית. אז למעשה את כל הקרדיט מגיע לאן שהם התחילו, ואני יחסי די חדשה, ושמחה מאוד להיות שותפה לפרויקט מדהים. תודה, מירה. אז עברית מסביב לעולם היא תוכנית שכוללת בעצם מאגר של יותר מ-50 יחידות לימוד ברמת מתחילים בנושאים מהסביבה המיידית הקרובה, מתחילים 1 ומתחילים 2, כרגע אז אתם רואים שיש יחידות לימוד של היכרות, יש מספר יחידות שעוסקות בנושא של היכרות, מספרים, צבעים, ימי השבוע, הגוף שלי, ויחידות לכל רמה יש את הצבע שלה, זה יחידות הכתומות האלה, הן רמת מתחילים 1, והיחידות הלבנות הן יחידות שקשורות במעגל החגים, לבתי ספר שמעוניינים בכך, אז אנחנו מאפשרים להם להשתמש במאגרים. מה מיוחד בתוכנית? בעצם שהיא לא תוכנית, היא מאגר שהוא מאגר גמיש, שכל מורה יכולה לבחור איזה יחידת לימוד שהיא רוצה, בהתאמה לתוכן שהיא מלמדת בגן או בכיתה, בהתאמה לרמת העברית של הילדים וכדומה. התוכנית היברידית, וניתן ללמד אותה בכל מקום, מכל מכשיר אלקטרוני, עם ובלי מסך. ואני רוצה להראות לכם כאן דוגמה,
דוגמה ממתחילים אחת, למשל, רגע, דוגמה ממתחילים אחת, ניקח למשל את ימי את הגוף שלי, לא, ניקח את ימי השבוע, אז בעצם, רגע, יש לנו, כשאנחנו לוחצים על הריבוע הגדול, אנחנו מגיעים ליחידת לימוד שנמצאת על הפלטפורמה של ג'יגזי, שזו פלטפורמה שמאפשרת למורים ליצור משחקים משלהם ועוד פעילויות שמותאמות ספציפית לילדים בכיתה שלהם. יש לנו אפשרות לשייך כל משחק לילדים, לשלוח קישור הביתה, לספר ש... בזמן הקרוב אנחנו נעסוק בימי השבוע, וזאת היחידה שלנו. כאן יש את הג'יג עם העיניים, שאם אנחנו לוחצים אליו, זה החלק למורה, הילדים מקבלים את זה בלי זה. וכאן יש לנו את כל הפריסה של היחידה, מה לומדים ביחידה הזאת, ומורה יכולה לדפדף כאן ולהחליט מה מתאים לה. האם היחידה הזאת תשמש לה כהערכה, האם היחידה הזאת תשמש לה כחיזוק, האם היחידה הזאת תשמש לה כלימוד חדש. כאשר ניגשים ליחידה... איזה יום היום? פודי הוא הדמות של הקיפוד שמלווה את הלימוד, זה פודי, תכירו אותו, ובכל יחידה יש לנו תפריט, הילדים לומדים לנווט בתוך תפריט דיגיטלי. אנחנו תמיד ממליצים להתחיל בפודי שמלמד משהו, ואחר כך יש לנו אייקונים שלאט לאט הילדים מכירים אותם כבר, והם בעצם יכולים לבחור במה שהם רוצים. וזה המושג שנקרא voice and choice, שאנחנו נותנים לילדים את האפשרות של הבחירה. אז כאן יהיו פעילויות האזנה, כאן יהיה משחק, כאן יהיה משהו במוזיקה, וכאן משהו לעשות בעשר אצבעות. אז אני אראה לכם רק ממש על קצה המזלג. כיף ללמוד עברית! עכשיו, אתם בוחרים. איזה יום היום? ואז בוחרים, איזה יום היום? יום שני. לפי היום שבו הילד משחק. אחר כך יהיה לנו... איזה יום היום? היום יום ראשון? היום יום שני? היום יום שלישי? אם כן, אז כן, ואם לא, אז הילד עונה ובעצם משוחח עם חוק, לגדול בידיים טובות. בכל... היום יום ראשון, יום ראשון. היום יום ראשון, יום ראשון. יום ראשון, יום ראשון. איזה יום היום? היום יום ראשון. בכל יחידה יש לנו שילוב של חומרים אותנטיים שנמצאים אונליין. ואחר כך תוכלו להיכנס ולראות את היחידות הנוספות. יש היגיון בכל דבר. מתחת לכל ריבוע יש לנו מדריך וערכה. הדבר המיוחד במדריכים שלנו, אנחנו קוראים להם בעצם הצעות למורה, הם כולם ברוח הפרופישנסי, ובעצם אנחנו רוצים להרגיל את המורים לחשיבה במושגים של הפרופישנסי, ובעצם להטמיע איזושהי שפה מקצועית אחרת, שברוב גני הילדים והכיתות הנמוכות של היסודי לצערנו לא קיימת. תמיד יהיה לנו איזשהו מבוא קטן על מה הולכים ללמוד ביחידה, איזה אוצר מילים, וחיזוק, חידוש וחשיפה של מילים או תבניות לשוניות, הם כאן רק דוגמה, כי כמובן בכל כיתה זה מתנהג אחרת. יהיה לנו תמיד חשוב סעיף שנקרא מדור, שנקרא חשוב לדעת, שבו אנחנו מדברים, שתי דקות? כן. אוקיי, שבו אנחנו מדברים גם על דברים של פדגוגיה כללית, גיל רך, וגם על העניין של הפרופישנסי. יש כאן הרבה פעילויות שמוצאות לפני הפעילות הדיגיטלית,
במהלך הפעילות הדיגיטלית, אתם רואים כאן את המודל של תהליך רכישת שפה על פי ון פאטן, ובעצם כל הפעילויות הן מדברות בשפה הזאת, כשיש לנו במטרות גם מטרות התפתחותיות וגם מטרות שפתיות בכל המיומנויות. ומטרות תרבותיות. משלבים הרבה מאוד מתרבות ישראלית של ילדים בגיל הרך, מה הם שרים, באיזה משחקים הם משחקים, איך הם מדברים אחד עם השני. הילדים כאן שומעים ילדים ישראלים אמיתיים שמדברים איתם. וזהו, אם יש לי רק שתי דקות, אז אני חושבת שדי כיסיתי. מירה, יש לך משהו להוסיף? כן, יש לי משהו קטן להוסיף. התוכנית מיועדת לחיזוק השפה הדבורה, אם כי חלק גדול מהחומרים יש בהם מופיע מלל, ככה שגם ילדים שכבר יודעים לקרוא יכולים להשתמש בתמליל ולקרוא ולפענח ולדבר על נושאים מסוימים, נושאים תמטיים שהיחידה מזמנת. מרגלית הראתה את זה שיש המון המון חזרתיות, כי דרך חזרתיות ילדים לומדים הכי טוב שפה, ובאמת מגוון מאוד מאוד רחב של פעילויות. אנחנו נמצאים עכשיו בשלב שאנחנו גם מנסים, אנחנו מחכים לתקציב, לפתח גם תוכנית של הקניית קריאה וכתיבה דרך התוכנית. נכון, אז התוכנית עובדת בעיקר על שפה דבורה, אנחנו לא מלמדים קריאה וכתיבה, אבל מהניסיון בשטח, הרבה בתי ספר בכיתה א' ב', וגם אפילו ילדים בכיתה ג', משתמשים בעצם בחומרים שלנו כדי לקרוא סיפורים וכדי לקרוא טקסטים לילדים צעירים יותר. אז זהו. תודה רבה לכן, תודה תודה, ואנחנו נעבור הלאה. אז כאמור כל הפרטים מצויים על המצגת הזאת, ואני עוברת לקרן, לאטל עם, בבקשה קרן. שמחתי להכיר אותך, אני לימדתי בתחילת דרכי בארצות הברית, לימדתי תלעם, לא הכרתי את אי תלעם, רק שמעתי על זה, וכן נפגשתי עם קרן, וכן צפיתי קצת בחומרים, אז בבקשה קרן, השפה שלך. אז קודם כל, תודה רבה אורלי, תודה רבה על מקום באמת על הספה ועל ההשתתפות וההזדמנות להציג את התוכנית שלנו. היי תלם, רגע, אני אשתף, אני קודם כל אשתף את השק שיש במצגת, ואז אני גם אראה קצת בתוכנית עצמה. אז התוכנית היי תלם, זו תוכנית של תוכנית לימודים לעברית ומורשת. זאת אומרת, היא כוללת גם לימוד עברית כשפה וגם גם חומרים ללימוד של שבת, פרשת שבוע ותורה. מה שמיוחד בתוכנית שהיא יש לה כביכול שתי אופציות, יש אופציה לבתי ספר או לאוכלוסייה דתית, ויש גם אופציה לאוכלוסייה קונסרבטיבית. זאת אומרת, מאוד אפשר להתאים התכנים מותאמים לפי הזרמים השונים ביהדות. התוכנית מתאימה לכיתות א' עד ה', כמו שאתם יכולים לראות, והתוכנית היא תוכנית ספירלית. זאת אומרת, כל שנה נבנית על הידע הקודם, תכף אנחנו גם ניכנס ונראה, על הידע הקודם של שנה שעברה. התוכנית מתחילה מהקניית הקריאה, ממש מאפס, זאת אומרת אין ציפייה שהילדים יבואו ויזהו את האותיות, או ידעו את הצלילים של האותיות, כולם מתחילים מאפס, מהקניית אותיות וצלילים ועברות ו... אחר כך פיתוח קריאה. התוכנית היא תוכנית, כמו שאורלי אמרה, התוכנית התחילה בקנדה לפני בערך
יותר מ-30 שנה, בהתחלה תוכנית על סלע, אחר כך זה הפך להיות לטל עם, ולפני כ-8 שנים, התוכנית עברה עוד פעם שינוי כלשהו ושדרוג, והתפספה לה האי החמודה הזאת כאן לפני התל עם, שזה קשור לאינטראקטיב או לדיגיטל, לבלנדד לרנינג, זה הפך ל... זה הפכה לתוכנית באמת מעורבת, שיש לה חומרים מודפסים וחומרים דיגיטליים שכוללים שירים, וידאו, משחקים, דברים אינטראקטיביים שמאוד מאוד כיף ומושך ועוזר לתלמידים שלא דוברי, דוברי עברית להיחשף וללמוד את השפה. התוכנית פועלת ממש בכל רחבי העולם, ביותר מ-35 מדינות. יש לנו בערך 350 בתי ספר שלומדים עם התוכנית, וכ-32 אלף תלמידים לומדים כיום עם תוכנית אי-תלם. במקביל לתלמידים הרגילים שלומדים בכיתה, בעצם יש לנו כיתה וירטואלית עם 10 תלמידים, שמתחילים ב10 תלמידים, אחר כך כל שנה יש תלמידים שמצטרפים, יש תלמידים שעוזבים, שבעצם ליצור משהו מאוד מאוד טבעי שקורה גם אצלנו בכיתות הרגילות. יש כל מיני סוגים, התלמידים נחשפים לכל מיני סוגים של תלמידים, ילדים שמגיעים לשנה שנתיים, בעצם חוזרים לארץ, תלמידים עם מגבלויות, ממש חושף אותם לקשת מאוד רחבה של תלמידים, והכיתה הווירטואלית בעצם עוזרת מאוד לתלמידים בכיתה שלנו להתחבר לתכנים, לחוות את כל מה שקורה בעצם בחיי יום-יום שלהם. עכשיו אני, רגע, אני רק אעבור לתוכנית עצמה. אני אתחיל קצת מהנראות של המורה, כן? המורה, כל מורה וכל תלמיד בעצם מקבל סיסמה, ושם משתמש וסיסמה כדי להיכנס לתוכנית. כשהמורה נכנס, יש לו כאן את סרגל ניווט. מה שחשוב לי לציין, שיש מדריך למורה מאוד מאוד עשיר לכל שכבה. יש מדריך למורה שכולל גם דברים כלליים על התוכנית, כמו עקרונות השיטה, איך מלמדים עם ההתעלם. יש דברים כללים שאנחנו מדברים על סביבה עברית, זאת אומרת משהו שאנחנו צריכים ליצור בכיתה שלנו, כי זה לא משהו שהתלמידים שלנו נחשפים אליו כשהם חיים בחוץ לארץ, ויש גם מידע להורים, יש גם כל דברים שקשורים לתכנון שנתי, תכנון שבועי, יש מבחנים, ואחר כך ויש גם משחקים, ואחר כך יש דברים או דפים, שירים, סיפורים שקשורים לנושאים הנלמדים. זאת אומרת, יש חוברת ללמוד, יש כרטיסי הברקה, יש שירים, דפי הורדה, יש ספרים שנמצאים ב-PDF וגם נמצאים בפורמט, בספרים רגילים, בחומר המודפס בכיתה, ויש גם ספירלת לימוד, יש גם מערכי שיעור מוכנים לחלק מהיחידות. השנה הוספנו גם מיפוי של תוכנית הלימודים, בכל שנה יש מיפוי לפי הנושאים שנמצאים בכל שכבה, שמאוד מאוד עוזר למורה לדעת מה התלמיד שלי ידע בסוף היחידה, מה התלמיד שלי ידע מבחינת אוצר מילים, מבחינת תבניית לשון, מבחינת מיומנויות השונות. זה מאוד מאוד עוזר וזה מאוד מאוד עשיר, וזה נמצא כאן למורים. והדבר השני שמאוד מאוד חשוב למורים זה הדוחות התקדמות. בעצם יש מערכת לניהול למידה, יש LMS שעוקבת אחרי כל תלמיד, אחרי כיתה, אחרי הנושאים שנלמדו, אחרי מיומנויות שנלמדו, ונותנת תמונה מאוד מאוד ברורה למורה, איפה אני עומד, איפה התלמידים שלי עומדים מול החומר הנלמד, איפה הם צריכים חיזוקים, איפה אני יכולה להמשיך הלאה. מאוד מאוד עוזר. מצד שני, אני רוצה להראות לכם עכשיו איך התלמידים, כשהם נכנסים למערכת, מה הם רואים.
אנחנו נחזור ל... זה, אז כל שכבה בעצם, כל כיתה, התוכנית בנויה מציר, חוץ מבכיתה א', שיש לנו ציר עריות, שזה ציר לקריאה, ללימוד קריאה, כל יחידה, כל שנתון מובנה מציר תוכן שהוא קשור לחיי יום-יום של התלמיד, וציר שקשור לחגי ישראל, ואחר כך יש גם שבת, שבת ותורה, פרשת שבוע, וככה, אם אנחנו נסתכל בכיתות יותר גבוהות, אנחנו רואים שאין כבר את עריות, כי הם כבר רכשו את הקריאה, אבל יש לנו את הציר של חיי יום-יום, חגים, תורה, מכיתה ג' יש לנו גם העולם שלנו, שזה רק ציר דיגיטלי, אין לו חוברת, ושם נמצאים הנושאים באמת שחשוב שנחזור עליהם כל השנה, כמו בגדים, אוכל, מספרים, זמנים, שמות גוף, דברים באמת שכל הזמן יש צורך לחזור אליהם, וכדאי. בכיתה ה', וכאן אני רוצה שנראה איך התלמידים רואים את הדברים, ומה יש שם, בכיתה ה' זאת אחת היחידות הכי חדשות שבעצם פותחו לאחרונה, זאת אומרת, לא פותחו, שודרגו, הייתי אומרת, כן, היה זה, כי רצינו שזה יהיה גם מבחינת הנראות, שזה יראה יותר בוגר לתלמידים שמתאימים את זה, שזה יתאים גם לגילאים היותר בוגרים, וגם התכנים והשפה, שתהיה יותר תקשורתית ושפה יותר שמתאימה בעצם לתלמידים ונושאים שמתאימים לתלמידים בגילאים היותר מבוגרים. אז אני רוצה להראות לכם את היחידה, מה אני רוצה להיות שני הגדול. גם כאן יש לנו כבר התלמידים הווירטואליים בעצם מתחלפים. דקה וקצת, אז מהר. טוב? אוקיי, אני מראה ממש שכן, התלמידים הווירטואליים מתחלפים בתלמידים אמיתיים, בילדים ישראלים, גם התכנים, אם אנחנו נראה לפני שהם לומדים מה אני רוצה להיות, שיהיה גדול, הם נחשפים למגוון של מקצועות, ועוברים רעיון, והם לומדים גם איך ליצור רעיון, איך לעשות רעיון, איך לראיין מישהו, כדי שאחר כך הם יוכלו, זה האינטרנט שלי, אוקיי. אני רק רוצה להראות לכם ממש שניונת, כי אני לא רוצה לגזול זמן. בסדר. רעיינים שחקנית כדורסל, ליאור הלוי. מה אני רוצה להיות כשאני אהיה גדולה? גם אתם שואלים את עצמכם לפעמים? אולי אני אהיה שחקנית כדורסל, כמו ליאור. וואו, אתם מכירים את ליאור? מה? אתם לא מכירים אותה? בואו, בואו. אוקיי. אז באמת התלמידים גדלים עם התוכנית, יש לנו בתי ספר שלוקחים את כל השנתונית, התלמידים גדלים את התוכנית, הם עוברים המון המון תהליכים ומפתחים את השפה התקשורתית שלהם והשפה העברית שלהם. תודה רבה רבה, ואם יש שאלות, כמו שכולם אמרו, יש קישור גם לאתר ויש קישור גם ליצירת קשר איתנו, אנחנו פה. תודה אורלי. תודה רבה קרן. ואנחנו נעבור לעולם שלם. אילה פרנקל, את פה? כן, היי. יופי. אז עולם שלם זו תוכנית לשילוב תכני ירושלים במערך הלימוד לאורך השנה. אני אתן לך את הספה, וכמובן יש לכם כאן את כל הכישורים. בבקשה אילה, את יכולה לשתף. תודה רבה. בסך. אז אני אשתף באמת מסך. רגע. מסעת שלה. אוקיי, אז לי קוראים אילה, ואני נציגה בעולם שלם.
שזה בעצם מרכז חינוכי בינלאומי באונליין להוראה של ירושלים בתפוצות. המיקוד שלנו בעצם חינוך לתכנים יהודים וישראלים בהתאם למעגל השנה, בדגש על חינוך לירושלים ודברים כאלה. אז בעצם החזון שלנו שכל ילד יהודי בתפוצות ובעולם ידע ויכיר את הקשר שלו לירושלים, וגם לקשר הקונקרטי, אנחנו מנסים לחבר, ירושלים היא מאוד אמורפית לפעמים וקשורה להיסטוריה ולחגים, ואנחנו מנסים לחבר את הדברים האלה באופן אמיתי ופיזי בעיר. אז בעצם פה יש לכם תמונות, יש לנו, התוכנית שלנו פועלת לאורך השנה, בכל חודש אנחנו מפרסמים שיעור חדש בשש שפות, ביניהם עברית ואנגלית. אנחנו לא באים במטרה ללמד אנגלית או עברית, אבל לגמרי אפשר להשתמש בתכנים שלנו בעזרה לזה. ובעצם כל חודש הוא בעצם למעגל השנה, עם איזשהו רעיון כולל שהולך לאורך השנה, וזה שיעורים מוכנים מראש שלא צריך שום דבר, מלבד אולי להדפיס או גישה למחשב, בעצם לכל מורה יכולה להיות גישה בבית הספר, וכמובן התוכנית לא עולה כסף, התוכנית היא חינם. אנחנו עובדים בשיתוף פעולה עם רשת ירושלים, משרד התפוצות, JITAP, ויונייטד ועוד הרבה, וקק"ל. ובעצם הדבר היחיד שצריך לעשות זה להירשם. אז הנה רגע סרטון קצר. לא שומעים את הסרטון. יש קול? היי, לא שומעים? לא. התחברתי. חבל. אוקיי, לא כזה קריטי, בגדול זה שתי דמויות שלנו שמציגות את ירושלים ואת הראיות, זה ככה טעימה מבין כל הדברים שאנחנו עושים, בין התכנים שלנו, יש לנו משחקים, יש לנו דפי עבודה, יש לנו סרטונים אינטראקטיביים, לקראת יום ירושלים וחגי ישראל באמת יש לנו פעילויות יותר מרכזיות, בעיקר לקראת יום ירושלים, יש לנו ממש תוכנית שנקראת ילדים מספרים ירושלים, שהייתה הצלחה מאוד מאוד גדולה לפני שנה לדעתי או שנתיים, אנחנו עדיין משתמשים בה והיא עדיין קיימת. אז בעצם אנחנו, הנה ככה איזו סקירה כללית, מאז אנחנו גם אפילו צמחנו עוד, אנחנו עובדים עם 41 מדינות, בין 650 ל-1800 מורים ותלמידים, זה כולל גם עניין של תדירות של השימוש, יש אנשים שמשתמשים כל חודש, יש אנשים שמשתמשים באירועים גדולים, ובאמת כמו שאמרנו בשש שפות, כל התכנים מפורסמים אותו תוכן בשש שפות וגם מחולק לגילאים, א' ב' מחולק, ג' ד' ה' ו' ולכולם יוצא שיעור באותו נושא, כאילו מותאם בשבילם. אז בעצם זה האתר שלנו, ברגע שנרשמים, אתם אמורות ואמורים, אז לוחצים על הטיצ'ר, ואני אראה לכם, זה מוביל אתכם. רגע, אני רוצה להראות לכם פשוט איך להשתמש באתר. אתם רואים את האתר? כן. אז ברגע שנרשמים בעצם יש שלוש תוכניות, התוכנית של המורה נמצאת כאן, וזה מחולק באמת לפי מעגל השנה, יש לי ינואר, פברואר, אבל זה כמובן בהשקה לחגים היהודיים, ולמעגל השנה היהודי, ובעצם בכל, זה השיעור החדש שפרסמנו לפסח, אבל לכל שיעור יש בעצם תוכנית לימוד מסודרת, עם רציונל של השיעור, מערך השיעור, השלבים השונים עם קישורים לכל המתודות, וכמובן זה מחולק לפי הגילאים, יש את החומרים שמאוד קל לגשת אליהם שנמצאים פה,
ויש גם למורה שאנחנו מודעים לזה שיש המון הרבה חומר, ולא תמיד המורים מודעים ומכירים את הכל לעומק, אז לרוב יש פה עוד מידע, והמערך בעברית למורה, כרגע אין עוד מידע, אבל זה יפורסם בהמשך, ספציפית לאחד הזה, וזה באמת לפי מעגל השנה, כמו שאתם רואים, מאי עדיין לא הגיע, ולכן עדיין לא פרסמנו שיעור ל-2023, אבל כן, זה נראה שלא פספסתי כלום. זה באמת ככה הצגה של חגי ישראל, חלק מהטעימה מהשיעורים שיש לנו, ובאמת מתפרסם גם השנה שיעורים חדשים. יש לנו, כמו שאמרתי, מתודות מגוונות, וזה קצת טעימה. אני אקח את דברים שאנשים עשו. ובעצם למורים, משהו שאנחנו מציעים שלא הרבה תוכניות מציעות, זה השתלמויות למורים, אחת לחודש לרוב, אחת לחודשיים, תלוי בשפה ובביקוש. בעצם השתלמויות לקראת חגים, לקראת שיעורים חדשים שיוצאים, השתלמות להשכרה למורים, והכל בחינם כמובן. זה מתחלק בין השתלמויות בזום שמביאים הרצאות, אורח ומרצים להשערה לקראת והמלצות והצעות לתכנים למורים ללמד, ובין סיורים ממש שקורים בירושלים, ואפילו תכנים שיכולים לעבור יחד עם התלמידים, למשל בראש השנה, לקראת ראש השנה בימים נוראים, שנה שעברה עשינו סיור בנחלאות, סיור שיחות, שהיה גם מיועד לתלמידים, וגם הם קוראים בשש שפות. זה ככה טעימה מהסיורים שהיה לנו. זה הכל קורה כמובן בירושלים ובאזור ירושלים. זהו בעצם, ניסיתי לעשות את זה קצר כדי לחסוך זמן למורים שמרות שיבואו אחריי, ובעצם המידע, אני אחראית, אני אפשר לפנות עליי בכל שאלה, אני פה בשבילכם גם לחפש חומרים, אנחנו מודעים לזה שאין לכם זמן ואתם אנשים עסוקים, ולכן בשביל זה אנחנו פה לקשר אישי, ובאמת המייל שלי מופיע במצגת. תודה רבה, תודה רבה רבה, ויופי. אנחנו נמשיך הלאה. הגענו אליי, ואני שמתי את עצמי כאן, גם משום שהחומרים שאני מציעה, והם חומרים חינמיים לחלוטין, גם החומרים שאני מציעה, הם גם לטובת... אתם תמצאו חומרים גם לגילאים של גן, כיתות א' וכולי, שלא בהכרח אני מייצרת אותם. אני ממליצה מאוד למי שעדיין לא חברה בקבוצת הפייסבוק שלי, 972 Educators, אם תלכו עם הטלפון שלכם ותסרקו את הברקודים, תגיעו לכל המקומות האלה, וגם אפשר ללחוץ על הכישורים, על התמונות, הכישורים מצויים כאן, אתם תוכלו להגיע לקבוצות השונות. כאן הוספתי לכם סרטון הדרכה איך להתמצא במאגר החומרים שנמצא על קבוצת הפייסבוק שלי. על הקבוצה יש כבר מאגר חומרים עצום בכל הנושאים, לכל הגילים, אז פשוט רק להיכנס ולעשות השטג בחיפוש בזכוכית המגדלת בנושא מסוים שאתן מעוניינות למצוא עליו חומרים, ואתם תראו את כל הפוסטים שנכתבו בנושא ואת כל החומרים שמצויים שם. בלינקטרי שלי, שאם אני אלחץ עליו עכשיו אתם תראו שכאן מצויים אך ורק החומרים שלי, מצגות שאני הכנתי עבור הלומדים שלי, כל מה שעליכן לעשות זה להיכנס ולראות, לפעמים זה יבקש מכן ליצור העתק, אז תיצרו העתק ותראו אם זה מתאים לכן או לא. החומרים מסודרים גם לפי מעגל השנה,
בהתחלה זה לא בשבילי, זה בשביל עולם שלם. החומרים זה כמו מעגל השנה, תחילת שנה, חוברת השם שלי, זה לילדים צעירים, גם פה יש גם לילדים וגם למבוגרים, אז פשוט לעבור על המצגות שאני יצרתי עבור הלומדים שלי, ואמרתי, למה לא תשתמשו גם אתן, אז הכל פה חינם בשבילכן ולשימושכן האישי, אם יש שאלות, אני תמיד שמחה לענות איך להשתמש אם זה לא ברור. הספרייה המקוונת של שפה לספה, גם פה אתם תוכלו למצוא, אני אדלג רגע לשקופית שבה, כאן אתם תמצאו את כל הכישורים, איפה אפשר למצוא אותי, את דף הפייסבוק וכולי, ואם תגיעו לשקופית מספר 10, אתם תראו שהחל משקופית מספר 10 יופיעו כל המפגשים שהוקלטו של שפה לספה, לחיצה על התמונה, תיקח אתכם להקלטת המפגש של שפה לספה, והמפגש הזה שאנחנו מצויים בו היום יעלה בקרוב, אחרי שאני אעלה את ההקלטה לערוץ היוטיוב. אז זהו, אז זה גם, אתם תמצאו שם הכל מהכל, וכמובן בקבוצת הפייסבוק אני מעלה המון מוכנים, יש את קבוצת הוואטסאפ שהיא קבוצה שקטה, אם אתן לא רוצות, אם אתן לא נמצאות בקבוצת פייסבוק, אז קבוצת הוואטסאפ שלי היא קבוצה שקטה, לשם אני מעלה אך ורק את התכנים שלי, לא תוכלו, בעצם אני גם משתפת גוגל דרייב שלי בנושאים מסוימים, אז גם שם תוכלו לראות תכנים חינמיים. זהו, אני מעבירה את, אנחנו עכשיו עוברות לגיל חטיבה ותיכון, אז בלי עוד הרבה הקדמות, אני מזמינה את גוני טישלר, בוגרת החוגים להיסטוריה ולפילוסופיה, והחוג ללשון עברית מאוניברסיטה העברית, מורה בכירה ביחידה להוראה עברית בבית הספר לתלמידים מחול באוניברסיטה העברית במשך 35 שנה, והיא תציג לנו את בראש ובראשונה, עברית לרמת מתחילים. אז גוני, את כאן? כן, אני כאן. יופי, הנה. אני יודעת שאצלך מאוחר כבר, אז אני מפסיקה לשתף, ואת מוזמנת הספה שלך, בבקשה. שלום לכם, תודה רבה לאורלי, ותודה רבה לכולכם שבאתם. אני אשתף את המסך. כן. אז אני רוצה לדבר היום באמת על בראש ובראשונה, שזה אחד מהספרים, בעצם ערכת לימוד, שכתבתי ביחד עם עטרת ירדן ברק, שלא יכולה להיות כאן היום לצערנו. אני אציג לכם את הערכה, וזאת תהיה הצגה מאוד מאוד קצרה של למעשה מה יש, לא יותר מזה. כל מי שיתעניין לראות יותר יכול להיכנס ליוטיוב ולראות בוובינר שעטרת ואני הכנו את התיאור, את ההסבר ואת ההדרכה לערכה כולה. זה לא קצר, זה וובינר של יותר משעתיים עם הדגמות גם, והוא באמת משמש למי שיותר מתעניין להכיר את הערכה הזו. אז מה זה באמת בראש ובראשונה? בראש ובראשונה זאת ערכת לימוד לרמת עברית, ללימוד עברית ברמת מתחילים כשפה נוספת.
רמת מתחילים אצלנו, אנחנו עובדים לפי סולם הערכה שבנוי על הסולם האירופי, ואנחנו מקבילים פחות או יותר באקטפל לרמת נוביס, אולי טיפ-טיפה יותר מזה. הערכה כוללת, כמו שאתם רואים פה, ספר לימוד. ספר הלימוד הזה שאתם רואים אותו כאן הוא במהדורה אנגלית. זאת אומרת שההסברים, ההוראות, החומר הלשוני והמילונים מתורגמים לאנגלית. יש לו ספר לימוד וחוברת עבודה שבאים גם במהדורה מודפסת וגם במהדורה דיגיטלית. יש לנו גם ספר, הנה זה, זאת חוברת העבודה שלו. יש לנו גם ספר לימוד וחוברת עבודה במהדורה ערבית, זה ספר הלימוד וזאת חוברת העבודה. כרגע אנחנו עובדים על ספר לימוד וחוברת עבודה במהדורה רוסית, שיצאו בקרוב. יש מדריך למורה, יש תוכנית שמה יהודית, מיוחדת שנקראת שובי הילדה מישראל. יש לנו תוכנית אודיו שהיא למעשה הקריינות של כ-250 קטעי ההזנה שנמצאים בספר, זאת אומרת זה הקטעים שקטעי, גם קטעי הקריאה וגם השיחות שמופיעות בספר הלימוד מקוריינות בפי 6 קריינים. ויש לנו מצגת מלווה שעד כמה שידוע לנו לא קיימת לספרים אחרים, שהיא מלווה את ספר הלימוד מתחילתו ועד סופו במערכי שיעור, בתרגילים נוספים, בכישורים וכן הלאה. כדי להגיע לחומר שלנו צריך להיכנס לאתר מגנס אקדמון, ובאתר הזה אם כותבים בראש ובראשונה ומציינים הכל, אפשר לראות את כל הפריטים של הערכה, כמו שאמרתי, ספר לימוד, המדריך למורה, האודיו, תוכנית השם היהודית והמצגת. והם כולם ניתנים לרכישה, הם שייכים, זכויות היוצרים שייכות להוצאת מגנס אקדמון. הספר, אני אראה ממש בקיצור מה יש בכל אחד מהפריטים. הספר שהוא ספר הלימוד מכיל, כמו שאמרתי, טקסטים מסוגים שונים, קטעי קריאה, שיחות, הצגת דמויות שהן מעין פרופילים של רשתות חברתיות, משהו דומה לזה, דקלומים, דקדוק, תרגילים מסוגים שונים, שירים מסוגים שונים, חידות, איורים וגם תמונות. ספר הלימוד מתחלק ל-23 פרקים. הפרק הראשון הוא פרק שלומדים בו את האלף-בית, ושאר פרקים עוסקים בתחומים, בנושאים שונים. כל פרק יש לו נושא, למשל פרק א' הוא אני, את ואנחנו, זאת אומרת היכרות, פרק ב' הוא בית, ג' גינה, ד' דלת, ה' הר, ו' החיים בוורוד, ז' זמן, ח' חופש, ת' תפסים, פרק ידיים, פרק כף, כסף, פרק למד, שאלות, למה, גם מסיבות, נושאים, סיסמה, עץ, פרפר, פרה וחיות אחרות, כל מיני שאלות של יחסינו עם בעלי החיים, צד, קל וקשה, רע, רע וטוב, מה רע ומה טוב, שלום ותודה. אז אלה הנושאים שהספר נסוב עליהם. אנחנו ניסינו לגשת אולי לנושאים מכיוונים קצת שונים מהרגיל, אבל הם למעשה מכסים את הנושאים הרגילים של משפחה בתוך תפסים, ונושאים אחרים שהם נושאים די סטנדרטיים. בכל פרק יש טקסטים, שיחות, דמויות, תחביר ומורפולוגיה כמובן, פועל, תרגילים, שירים, חידות, ביחד שאלה הדקלומים וגם תמונות ואיורים. בחוברת העבודה
יש שני חלקים עיקריים, דפי עבודה, שהם שיעורי בית למעשה, ותרגילי דיבור, שהם משהו חדש שאנחנו הצגנו, שאנחנו מרחיבות עליו מאוד את הדיבור, בוובינר שהבאנו ביוטיוב. בדפי העבודה יש מילונים, מתורגמים במקרה זה לאנגלית, יש חומר לשוני, כל מה שנלמד בכיתה מוסבר ומודגם גם כן מתורגם לאנגלית, ושיעורי בית. דפי העבודה הם כרוכים כפנקס צ'קים, ואפשר לתלוש את שיעורי הבית, להגיש למורה, למורה, ולקבל אותם בחזרה ולהכניס לאותו המקום לאחר הבדיקה. בתרגילי הדיבור יש לנו ארבעה סוגים עיקריים של תרגילי דיבור, זה משהו מאוד מאוד שימושי כדי לקדם באמת את הנושא הזה שאנחנו חושבות שהוא חשוב מאוד, בעיקר ברמת הנוביס וגם ברמות יותר גבוהות. המדריך למורה הוא מדריך למורה מאוד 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 מפורט, כל טקסט, כל תרגיל, כל שיר מוסבר גם מבחינה לשונית, גם הקשיים שעלולים להיות בו, גם מה אפשר לעשות איתו בכיתה, עם מערכי שיעורים מאוד מפורטים, גם כשיש לנו מצגת או יש לנו משחק או יש לנו הסבר מה לעשות במיוחד על הלוח, אנחנו מציגים באמצעות הסמלילים האלה, והמדריך הוא באמת לא מדריך רגיל שאנחנו מכירים בדרך כלל, אלא באמת מדריך שהוא נכנס לפרטים מאוד מאוד קטנים ויכול לעזור גם למורה מתחיל מאוד. המצגת המלווה שכאמור היא דבר שאנחנו לא הכרנו עד היום, היא עובדת עם הספר והיא פשוט נותנת מערך למורה גם כשהוא מלמד בזום וגם כשהוא מלמד בכיתה, אפשר לפתוח את המצגת בתצוגה גדולה על הלוח ולעבוד ביחד איתה כמערך שיעור, כעזר לשיעור, התלמידים יכולים בעצמם לרכוש את המצגת ולהתקדם בחלק מהחומר בעצמם. קטעי ההזנה, יש לנו כאמור כ-250 קטעים מוקראים, הקריינים שלנו הם לא קרייני רדיו, הם אנשים שהעברית שלהם היא מאוד טובה ומאוד טבעית, והם מקריינים בצורה מאוד באמת עוברת לאוזן של ישראלי את כל הטקסטים והדיאלוגים שיש בספר, וגם כאן התלמיד יכול לרכוש דקה, לרכוש אותם ולעבוד ביחד איתם. התוכנית השמע שובי הילדה בישראל היא גם תוכנית של שמע, ואנחנו משתפים עם כולם גם חומר נוסף, חוברת של בחנים ומבחנים רק למורים, רשימת השמעה ביוטיוב, מילון בפורמט אקסל ומצגות מילון לתלמידים, וכישורים לקוויזלט בכמה שפות למורים ולתלמידים. זה חוברת הבחנים והמבחנים. אלה כל הפריטים של הערכה שיש לנו. לצערי אין לי זמן להראות לכם את הדבר הנוסף שהכנו, שהוא לומדה להוראת עברית אינטראקטיבית, וזה נמצא פה, יש מורה משיקגו שלומדת בחומר שלנו ואומרת לכם שלום, אבל לא נספיק לשמוע אותה. אני מודה לכם מאוד, תודה רבה. המייל שלי וגם של אתרת נמצא כאן, והוובינר נמצא בשם בראש ובראשונה עברית לרמת מתחילים ועוד בקישור הזה. תודה רבה לכם. וזה נמצא במצגת שאני הולכת לשתף עם כולם, נכון? הקישורים האלה נמצאים גם כן שם. אז מי שתרצה או ירצה יפנה בבקשה לגוני. עכשיו אם תועילי להוריד את, להפסיק את השיתוף ואני אוכל להמשיך, יופי. תודה רבה גוני. תודה רבה. ואנחנו נמשיך. ואני שמחה לקרוא שוב לשובי. שובי את כאן? לא ראיתי. אני פה, כן. איזה כיף. Okay. ולכבוד הוא לי שאני גם מככבת בתוכנית להוראת עברית, את זה עוד לא ראיתי, ילדה בשם שובי. אצל גוני, כן.
הנה, אז הנה את כאן. טוב, אז שובי, שוב הספה שלך, אני שמחה שנציגת הספרייה הלאומית מופיעה על הספה בפעם השנייה, אז בבקשה, את צריכה שאני ארד מהשיתוף או ש... כן, כן, אני אשתף את המסך שלי, תודה. בבקשה. אז אנחנו נתחיל בסרטון קצר ואז אני אסביר הכל. This year, Israel is celebrating its 75th birthday. Mazel tov! And students worldwide can win a ticket to Israel in the Yom Ha'atzmaut poster competition. Explore the Curate and Create program that will enrich your teaching and prepare students for the competition. We provide you with engaging lesson plans about Israel for an ongoing learning experience. How do your students participate? They reflect on Israel. Browse 75 primary sources from the National Library of Israel and choose ones that resonate with them. Get inspiration to create a poster for Israel's Yom Ha'atzmaut and share their designs. Winners get a prize towards a ticket to Israel or a school-wide activity, and their posters will be presented on the National Library of Israel's platforms. Would you like to receive guidance? Let us know. Curate the past and create the future together with the National Library of Israel. אז כמו שראיתם, אנחנו משיקים, סליחה רגע, אנחנו משיקים, השקנו השנה תוכנית לכבוד יום העצמאות, ה-75, ואנחנו נורא נורא מתרגשים לשתף את התוכנית הזאת עם אנשי חינוך בכל העולם, גם עם מורות ומורי עברית. אני אראה לכם את האתר, יש לנו אתר כללי לחומרים חינוכיים, אבל אני אתמקד היום בחלק שעוסק בתחרות הזאת של יום העצמאות. בפדלט שיש לכם ב-QR קוד במצגת של אורלי, יש לכם את עוד הרבה מאוד חומרים ואולי גם נספיק להעיף בזה מבט, אבל לי חשוב רגע לנצל את הדקות שיש לי כדי להציל לכם את התחרות עצמה. אז את הסרטון שראינו תוכלו גם לראות אצלנו באתר. בעצם יש לנו אתר שקוראים לו באנגלית Curate Create, בעברית אנחנו קוראים לזה עוצרים ויוצרים. זה בעצם, זאת לא רק תחרות לעיצוב כרזה ליום העצמאות, זה התוצר הסופי שאתם, אנחנו מזמינים אתכם לעשות עם התלמידים שלכם, ליצור כרזה המקורית, לחגוג את יום העצמאות ה-75, ובעצם לבטא דרך הכרזה, רעיונות, ערכים, מחשבות על ישראל. אז אני רק כרגע מראה לכם את הדף שמראה את המסע שהתלמידים עוברים בתחרות. כמו שאתם רואים למעלה, for students, התלמידים בעצם מתחילים, כמובן בהנחייתכם, לדבר על ישראל, לחשוב על התפקיד של ישראל היום, ואיזה ערכים ישראל צריכה לבטא, ואולי גם מה הזיקה האישית שלי כתלמידה לישראל. אחר כך הם בעצם עוברים ומכירים 75 פריטי מקור שאנחנו בעצם עצרנו עבורם לתחרות הזאת, וזה הייחודיות שלנו בספרייה הלאומית. הספרייה הלאומית בעצם היא הבית לזיכרון הקולקטיבי של העם היהודי, ואנחנו אוספים חומרים, בין אם זה כרזות ועיתונים ותמונות תצלומים ועוד מסמכים, לא רק ספרים. ואנחנו בעצם עשינו עבור הפרויקט הזה איזשהו מיני אוסף שנותן לילדים את התחושה שהם בעצם נוברים בתוך הספרייה, אבל כמובן בצורה מאוד מאוד נעימה וממוקדת, ואחר כך הם הולכים ויוצרים כרזה בעצמם. אנחנו אפילו הפנו מצגת לכל המורים שגם מרגישים, וגם לתלמידים עצמם שמרגישים שהם אולי עוד לא יודעים איך בדיוק לעצב ואיך לבטא מסר בצורה ויזואלית, ותכף אנחנו נראה את כל הדברים האלה. ואז הילדים בעצם מגישים עד יום העצמאות את הכרזה שלהם. עכשיו אני רוצה רגע שנציץ בדף של 75 פריטי המקור, שכמו שאמרתי, אנחנו הכנו איזה מין אוסף, מיני אוסף עבור התלמידים בשביל האירוע הזה. אז הם יכולים גם סתם לשחק עם זה קצת ולראות, אבל בעצם יש פה אוסף של 75 פריטים. אפשר גם לעשות פילטור ולקבל למשל רק פוסטרים. אז למשל, אנחנו נסתכל על פריט אחד, זה במקרה הכרזה שניצחה את הקול הקורא לכרזת יום העצמאות ב-1980,
בעצם יש פה משחק קצת עם הלמד ב', עם הגימטריה של 32, ובאמת האומן הזה יצר את הכרזה בצורת לב, וזאת דוגמה מאוד יפה וויזואלית לאיך אפשר לקחת גם את האותיות עצמם וגם את הרעיונות ולבטא אותם בצורה יפה וויזואלית, וכמובן להתרשם מהרעיונות האחרים שיש כאן, את הביחד, את החקלאות, את הבנייה, את ההיסטוריה וכולי, את השלום. כל פריט כזה בעצם יש לו לצידו איזשהו הסבר קצת על הרקע, מי ייצב את זה, אם אנחנו יודעים מי ייצב את הפוסטר, או מה בעצם יש לנו, על מה אנחנו מסתכלים, זה גם כדי שאתם כמורות תוכלו להרגיש את הביטחון, שאתם מסתכלות על פריט שבחיים לא ראיתם, אבל יש לכם קצת רקע, אבל באמת במידה, כדי שזה לא יהיה מלא, וזה לא יהיה עמוס מדי. הרעיון בסופו של דבר זה שהילדים, הם יכולים לעשות פה קופי לינק, כי כל החומרים שלנו פתוחים וחינמים, אז זאת השיטה שלנו אליהם, בעצם בוקמרק או סיסמה או שם משתמש, אז הם יכולים לשמור את הלינק הזה, במחשב שלהם, באיזשהו מסמך, כדי שהם יזכרו שלמשל הם נורא נורא אהבו את העיצוב דווקא של הפוסטר הזה, ואחר כך הם באמת מגישים את הפוסטר שלהם, אחרי שהם ככה יוצרים משהו בהשראת פריטים אחרים. הרעיון זה כמובן לא להעתיק פוסטר קיים, אלא בעצם ליצור משהו מקורי. אני רוצה להראות לכם את המעטפת החינוכית שיצרנו עבור המורים והתלמידים. בעצם זה לא רק תחרות, אנחנו השקנו את זה כבר אחרי חנוכה, כי אנחנו בעצם מספקים גם 6 מערכי שיעור שאפשר להשתמש בהם גם במנותק לגמרי מהתחרות, ואפשר גם להגיש כרזות לתחרות במנותק ממערכי השיעור. בעצם יש לנו פה 6 מערכי שיעור, כל אחד בעצם עוסק בתחום אחר שקשור לישראל, למשל ארץ זבת חלב ודבש. אני מראה לכם את הכל באנגלית, כי כל הפלטפורמה בעצם קיימת באנגלית, וגם התלמידים ניגשים לחומרים האלה באנגלית, אבל אני תכף אראה לכם מה יש גם בעברית, ואני כבר מגלה לכם שבטופס שראינו קודם, אם אתם רוצות שהילדים, התלמידים, יגישו את החומרים בעברית, ויסבירו בפסקה קצרה בעברית, וזה תרגול טוב לשפה, מה הם ציירו ומה הם רצו לבטא בכרזה שלהם, אתם כמובן מוזמנים. אנחנו פשוט פתחנו את זה, זו תחרות לכל ילדי התפוצות, ויש ילדים מכל הארצות, לכן חשוב לנו שזה כן יהיה נגיש, וילדים יוכלו בעצם לענות בשפה שגם אנחנו נוכל אחר כך להבין בתהליך השיפוט. בכל מקרה, מערך השיעור הזה כדוגמה, זה מערך שיעור שמתמקד בהיבטים החקלאיים והטבעיים בישראל. כל מערך שיעור אצלנו, גם בנושאים אחרים, לא רק לתחרות הזאת, מורכב משלושה אלמנטים עיקריים, שאלות לדיון, ויש לכם פה דוגמאות, יש לכם איזושהי פעילות קבוצתית ואיזושהי פעילות יצירתית. אז חשוב לי להדגיש שבכל שיעור כזה יש עוד מספר רעיונות, אפילו בדרך כלל לפחות 3 או 4 רעיונות, למה אתם יכולים לעשות בהקשר הזה, למשל של חקלאות, או להתחבר להיבטים הטבעיים של ישראל, למשל להשוות פרסומות של תנובה למשל מתקופות שונות, או ליצור ממים, או למשל לשתף במתכון משפחתי. מה שאני רוצה להדגיש זה שכל מערך שיעור, שוב, במנותק מההגשה של הכרזה, בעצם מציע לכם עוד ועוד רעיונות מה אפשר לעשות כדי בעצם ליצור למידה משמעותית עם פריטי מקור. אז עכשיו רגע נחזור לדף של הפריטי מקור. בעצם יש לכם את כל המערכים בעברית וגם את המדריך למורה. גם הכנתי לכם פאדלט, שאני תכף אראה לכם איפה הוא נמצא בפאדלט שיש אצלכם במצגת של אורלי, אבל בעצם יש פה פאדלט שמרכז לכם את כל החומרים הרלוונטיים. יש את האתר עצמו כמובן, שהוא כאמור באנגלית, אבל יש לכם פה גם את הקובץ עם מערכי השיעור, וגם קישור לאתר הראשי שלנו לאנשי חינוך, ויש לכם פה פלייר שאתם יכולים לתלות בכיתה, או לחלק או להראות לקולגות שלכם, ויש פה עוד כמה טעימות, למשל, המצגת שאמרתי לכם שאמורה לתמוך, לעזור לכם ללוות את התהליך היצירתי של הילדים, ופשוט לתת להם קצת קביים, איך אתה ניגש בכלל לפרויקט כזה. אז אנחנו פה נותנים קצת טיפים בסיסיים בעיצוב, ומדגימים דרך הפריטים שלנו, איך אפשר למשל להשתמש בצורה או בצבע כדי להדגיש רעיון, איך למשל לתת איזושהי הדגשה בתוך הכרזה,
ועוד פעם, זה, כל החומרים האלה פתוחים לגמרי, וכמו שאתם רואים, זה הייחודיות שלנו בספרי הלאומית, שאנחנו משתמשים בפריטי מקור, ואנחנו בעצם לומדים על ישראל ועל כל הנושאים האלה דרך פריטי המקור עצמם, וזאת רק הדגמה. אז הפאדלט שיש לכם במצגת של אורלי כוללת עוד הרבה מאוד דברים, היא כוללת גם את הקישור לתחרות העיצוב, אבל גם בעצם עוד ועוד משאבים שיש לנו בספרייה הלאומית שיכולים להיות לכם לעזר. למשל, יש לנו אוסף עיתונות היסטורית, זאת עיתונות שנכתבה בקהילות יהודיות בכל העולם, אז יש לנו את העיתונים בשפות שונות, אבל אני חושבת שמה שהכי רלוונטי לכם, יש פה קישור ישיר לאוסף עצמו, שאתם יכולים לעשות בו חיפוש, אבל למשל, שמתי כתב עת לנוער, שהוא כתוב בעברית קלה, ואולי עדיין יכול להיות רלוונטי, למרות שהוא נכתב לפני יותר מ-100 שנה, והנה אפילו שמתי לכם כמה דברים שהם רלוונטיים לתקופה, למשל הגיליון של פסח מ-1919, נורא מעניין. יש לכם פה גם עזרים של הוראת עברית גם בשנות ה-50 ומעבר הרחוק, אבל עדיין רלוונטי, ולמשל תשבצים לכבוד פסח או תשבצים לכבוד יום העצמאות שהתפרסמו בעבר, ושוב, עדיין אפשר ללמוד דרכם. עוד יש לכם פה... אני מצטערת לעצור אותך, כבר עברו 10 דקות. אוקיי, אז יש לכם הכל ויש לכם... אבל הכל מצוי על המצגת שלי, נכון? על המצגת המשותפת של כולנו. אז המון תודה שובי. מעניין מה יעשו תלמידים, אולי ישתמשו ב-AI. אפשר? אולי. טוב, אני שבויה בבינה מלאכותית כבר. טוב, המון תודה, ואנחנו, תודה רבה, ואנחנו נעבור לעוד תוכנית מעניינת של מוזיאון אחר מהארץ, מוזיאון אנו, ואני מזמינה את ענת סדן, בבקשה ענת, שתי תוכניות. תודה, את יכולה להשאיר אורלי, תשאיר את השקופית, אין לי זמן, אין לי מספיק זמן לשתף במצגת. אז צהריים טובים, ערב טוב לכולם. אני נציגת מוזיאון אנו, שזה השם החדש של מוזיאון בית הקבוצות. אני הנציגה בארצות הברית וקנדה. יש איתנו גם את שרון חיית, שהיא הנציגה של מוזיאון בית הקבוצות או מוזיאון אנו במדינות דוברות אנגלית, חוץ מארצות הברית וקנדה. אז יש לי 10 דקות להציג לכם בעצם שתי תוכניות. יש יותר תוכניות, כמובן למוזיאון, אבל התוכניות האלה הגיעו מבית ספר קורא, שזה בעצם האגף החינוכי של המוזיאון. עכשיו המוזיאון, אני לא יודעת אם הייתם בו לאחרונה, הוא עבר שיפוץ מאוד גדול לפני שנתיים, אם לא הייתם שם, תרוצו, ואם לא לקחתם תלמידים כשאתם מסיירים איתם בישראל, אז אני ממליצה בחום לעשות, פשוט כשנכנסים למוזיאון, מרגישים בבית, זו הרגשה מדהימה להיכנס למוזיאון. הסלוגן או הסיסמה של המוזיאון, זה אתם חלק מהסיפור היהודי, you're part of the story. ואת זה בדיוק מה שאנחנו רוצים להשיג בעבודות שלנו על שני הפרויקטים שאני אציג לכם היום, וכשמם כן הם, אלו תוכניות לימוד מבוססות פרויקט. התוכנית הראשונה זה סיפור המשפחה שלי, נפתחה לפני 28 שנה, היא רצה בכל העולם, כולל בישראל, וזה בעצם תחרות בינלאומית של סיפורי משפחה, והתלמידים הזוכרים מכל העולם מקבלים כרטיס טיסה לישראל, להשתתף בטקס חלוקת הפרסים ויום עיון בבית התפוצות, ולוקחים אותם לסיורים בישראל, ועושים איתם הרבה דברים נפלאים. עכשיו, התוכנית הראשונה, כמו שאמרתי, סיפור המשפחה, אתם יכולים לראות פה מצד שמאל, התוכנית הזאת מיועדת לילדים מכיתה ה' עד ח', ובכל מקום בעולם עושים את זה בשפה אחרת, ויש בתי ספר בכל העולם שהחליטו לעשות את זה גם בעברית בשביל לחזק את הכתיבה ואת הדיבור והצגה בעברית, והתוכנית הזאת עוברת נפלא. יש בתי ספר בארצות הברית שעושים את זה גם בעברית, חצי באנגלית, או רק באנגלית, לפי הבחירה של כל מורה. המטרה העיקרית של הפרויקט הזה זה בעצם להוביל ולתמוך בסטודנטים, בתלמידים, תוך כדי עבודת החקר שלהם של שורשי המשפחה,
אבל זו לא תוכנית רגילה על משפחה שעושים בצורה כזאת קטנה בבית הספר, זו תוכנית הרבה יותר גדלה ורחבה. בעצם הסטודנטים עסוקים בחיפוש והבנת הקשר שלהם לעולם היהודי, ומשם זה מעגל הרבה יותר גדול, פותחים הקשר של המשפחה שלהם לעולם היהודי, ומרחיבים את המעגל הקשר של המשפחה שלהם לקהילה בהם חיים, וכמובן המעגל האחרון זה הקשר לעולם היהודי בכללותו. עכשיו איך עושים את זה? שוב, באיזה שפה שרוצים, אני אראה לכם את שלושת השיעורים, בקצרה אני אדבר על שלושת השיעורים שאנחנו צריכים לעשות איתם. רוב העבודה של הילדים, לפחות מה שאני עושה פה בלוס אנג'לס, רוב העבודה נעשית בבית, אבל יש בתי ספר, במיוחד התוכניות לעברית, שעושים את כל העבודה בכיתה, כי צריך ממש את מורי העברית לשבת ולעבוד עם התלמידים. יש שלושה שיעורים, כמו שאמרתי, השיעור ראשון, מבקשים מכל תלמיד לכתוב משהו על עצמה, על עצמו, תחביבים, משפחה, ולהביא איזשהו חפץ מהבית, שיראה את הקשר של משפחה לעולם היהודי, זה יכול להיות תעודת לידה של הורה, זה יכול להיות תמונה, זה יכול להיות כתובה, זה יכול להיות חפץ שעובר מדור לדור, זה הפרויקט הראשון. כמו שאתם רואים, הפרויקטים הם לא, זה לא מתעסקים בזה כל כך, וזה לא כל כך גדול, אבל החשיבות בעבודה הזאת זה שיתוף המידע הזה בין התלמידים. תלמידים מגיעים לכיתה, הם משתפים את כל החברים שלהם בחפץ שמביאים, מספרים את הסיפור, מספרים על עצמם, וכך הילדים יוצרים את הקשרים ולומדים על המשפחות אחת של השנייה, והדבר הזה נעשה גם במפגשים עם כל עם ההורים. אז זה שיעור מספר אחד, שיעור מספר שתיים, כל ילד יוצר את עצם המשפחה שלו, וגם מפת הגירה, שמראה את ההגירה במידה ויש, מאיפה ולאן המשפחה הידרה, אפשר ללכת כמה שיותר אחורה, לפי ידע המשפחה. והדבר השלישי, הדבר השלישי שהם עושים, כל ילד צריך לכתוב סיפורים מהמשפחה, עכשיו בשביל לכתוב את הסיפורים, צריך לדבר עם קרובי משפחה, צריך ליצור שוב קשר עם הסבתא, ועם הסבא, או סבא רבא, או סבתא רבא, או דודים, או אחים, אפילו עם ההורים. זה פרויקט שיושבים, כמעט כל המשפחה יושבת ביחד, מספר את סיפורים, והילדים כותבים את הסיפורים בספר, וגם מכניסים תמונות. כל שלושת המשימות עד עכשיו, את כל החומרים האלה, הם מאגדים בספר. זה יכול להיות scrapbook, זה יכול להיות ספר של Shutterfly אונליין, כל צורה יצירתית שהילד רוצה לאגד את כל החומרים, נפלא. הפרויקט הזה מסתיים בהגשת פרויקט סופי, שזה מיצג אומנותי, שמראה את הקשר בין הסיפור של המשפחה לעולם היהודי. ואני יכולה, תסתכלו פה בשקופית הזאת, סיפור המשפחה של ילדה, שהחליטה לקרוא לפרויקט שלה מלביש ארומים, כי היא סיפרה שהקשר שלה, היא הבינה סוף סוף מה הקשר של המשפחה שלה לעולם היהודי, תוך כדי תפילות השחר, ובתפילות השחר פעמיים בשבוע, בבית הספר היהודי שלה היא אומרת מלביש ארומים. היא התחילה פה, מה זה מלביש ארומים? והיא גילתה שהמשפחה שלה ממש חיה את היומיום, לפי המשפט הזה, מלבישים ארומים, כן? הם תופרים סמלות, בגדים, ועוזרים ככה לאנשים שאין להם, יש שם סבתא שנסעה למשלחת לאתיופיה, לעזור לאנשים אתיופית, הביאה בגדים שהיא תפרה, ואפילו נתנה ז'קט לאחת מהאתיופיות שהיה לה מאוד קר, אפשר לראות את התמונה פה בקטן של הסבתא עם הז'קט הזה. זה דוגמה לפרויקט שהילדים מגישים בסוף התהליך הזה. התוכנית מתחילה בתחילת השנה, ומסתיימת במרץ, בעצם זה חודש הגשת העבודות, הילדים שולחים וידאו למוזיאון, ויש שופטים שמחליטים מי זוכה, ושוב הזוכים מקבלים כרטיס טיסה לישראל. זה סיפור, זה תוכנית מכיתה ה' עד כיתה ח'. יש לנו גם סיפור, תוכנית של ההדשה היהודית, אתם יכולים לראות את השקופית פה, וההדשה היהודית מיועדת בעצם לילדי כיתה ח' עד סוף י"ב, אבל זו תוכנית כל כך קלה ונגישה וחשובה, שאפשר לעשות אותה גם בהילל וגם בתוכניות משלנו בקולג'ים, וגם בתנועות נוער וגם בתוכניות ב-JCC. מה צריך בשביל זה? הילד בסך הכל צריך
או מצלמה, או להשתמש בטלפון שלו או שלה לצלם תמונה. מטרת פרויקט קדשה היהודית היא בעצם שהתלמידים יגלו ויחקרו ויבינו מה הזהות היהודית שלהם, וכל זאת על ידי שימוש באמנות הצילום. זו תוכנית שנכתבה על ידי צלם שנקרא ציון עוזרי, שהוא ישראלי-אמריקאי, שהוא חקר בעצם כל מיני עדות, עדות יהודיות, הוא מתימן, והוא עשה הרבה, צילם הרבה מאוד תמונות מהעדה התימנית. וחומרי הלימוד שאת כולם, תכף נדבר, תוכלו למצוא אונליין, תכף אני אדבר על זה, הכל נמצא שם, לא צריך להמציא את הגלגל מחדש, לא צריך ליצור תוכניות לימוד, הכל נמצא באתר מוזיאון. ומה זה כולל? כל תוכניות הלימוד, זה כולל טכניקות צילום מאוד מאוד פשוטות, כמו למשל איך לצלם תמונה מאיזה מקום, מלמעלה, מלמטה, איך להשתמש באור וחושך וצבע, איך להשתמש ברקע או באובייקט עצמו שאנחנו רוצים לצלם. בקיצור, כל הסיפור הזה שייך לשני, אפשר לראות את זה בשתי, שני שיעורים. והדבר השלישי זה בעצם, ולדעתי הכי חשוב, זה בעצם נושא של ששת עמודי התווך של העם היהודי. זה בעצם המקום שהילדים, התלמידים, חוקרים את הזהות היהודית שלהם ולומדים על מה עושה אותנו יהודים, מה מחזיק אותנו, וכל אחד יכול למצוא בזה את הקשר היהודי שלו. המוזיאון, זה בעצם ממה מורכבת המיעוט יהודית, והמוזיאון מדבר על שישה עמודי תווך, זיכרון היסטורי, דרך חיים יהודי, ערכים יהודים, הקשר למדינת ישראל, שפות יהודיות ותרבות ויוצרים יהודים. וגם ההדשה היהודית זו גם תחרות עבודות, ואתם יכולים לראות תמונה שזכתה בתחרות, זו גם תחרות, ואנחנו למדים את התלמידים איך להסתכל על זה בצורה אובייקטיבית, מה אנחנו רואים בתמונה, אבל גם סובייקטיבית, מה אתם מרגישים, מה אתם חושבים, האם זו תמונה שקשורה לעולם היהודי? ברור לגמרי. האם זה רק בשבת, אולי מכינים על שבת? יש פה מקום לשיח בדיון, ובסופו של התהליך באמת כל התלמידים יכולים למצוא את הזהות היהודית שלהם דרך הפרויקט הזה. עכשיו, כל השיעורים נמצאים אונליין באתר המוזיאון. אני רק רוצה להגיד, לפני שאני מסיימת, שהאתר כרגע נמצא בשיפוצים בשביל להנגיש אותו, ולכן ייקח עוד חודש, חודשיים, אני מקווה כמה שיותר מהר, כל החומרים יעלו חזרה. והדבר השני שאני רוצה לדבר עליו זה שתי תוכניות נוספות, תוכניות לימוד נוספות שאנחנו מציעים, זה קומיוניטי, שזה קשור לקהילות יהודיות, והקשר הרב דורי, וחוץ מזה, המוזיאון גם מציע סרטונים וציורים וירטואליים בנושאים שונים. השנה החודש הזה הם הציעו סיורים וירטואליים בנושא נשים פורצות דרך, לציון יום האישה הבינלאומי. פשוט תצרו איתי קשר, כי זה בעשר דקות הכנסתי שתי תוכניות לימוד, וזה ממש ממש מהר, אז תודה רבה על ההקשבה, וכל הפרטים שלי נמצאים למטה. אני, כמובן, אנחנו נמשיך, וענת נשארת, יש לה, מעבר למה שהיא עושה, היא עושה עוד המון דברים לטובת הקהילה, והיא גם שותפה שלי במיזם של הסיורים הווירטואליים במוזיאון השואה בלוס אנג'לס, שזו גם כן תוכנית שהיא חינמית. אנחנו שתינו מציעות סיורים וירטואליים במוזיאון השואה בלוס אנג'לס סביב יום השואה הבינלאומי, וגם סביב יום השואה והגבורה שמצוין בישראל בכל שנה. אז גם אם תסרקו את הברקוד, גם אם תלחצו על הקישור, יש קישור להרשמה לסיורים שיתקיימו בקרוב לקראת יום השואה והגבורה שיצוין בארץ כאמור. אנחנו עושות את זה שנה שנייה. שנו, הצלחה, אני חייבת להגיד שזו, ענת עושה עבודה מדהימה בהובלת הסיורים, היא מדריכה מוסמכת מטעם המוזיאון,
היא מעבירה את הסיורים האלה גם באנגלית וגם בעברית. המטרה היא, קודם כל אני אגיד לכם איך בכלל המיזם הזה נולד. המיזם הזה נולד מתוך כך שהבת שלי חזרה שציינו את יום השואה הבינלאומי, ושאלתי אותה מה קרה, מה היה, דיברו על יום השואה בבית הספר. הבת שלי הולכת לבית ספר ציבורי פה בלוס אנג'לס, והיא אמרה לי לא, היום יום רגיל, וכמובן זה עבר יום רגיל לחלוטין, לא דיברו על זה, לא ציינו את זה, וכשהתרעמנו פה כמה אמהות, אז שלחו לנו איזה אימייל ככה, כן, רק רצינו לציין שהיום יום השואה הבינלאומי, קחו שתי דקות, תדברו עם הילדים שלכם על הנושא, ואז אמרתי, לא, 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 זה לא יעבור ככה בשתיקה, ופניתי לענת, וענת מיד הסכימה לרעיון, שאולי נעשה סיורים לתלמידים, והמוזיאון כמובן, באישור המוזיאון, הסכים שנעשה את הסיורים האלה באופן וירטואלי, חינם, אז הרעיון היה לעשות את הסיורים האלה לבתי ספר מארצות הברית, בעברית, כדי לחשוף אותם שוב לשפה העברית ולהגביר את החשיפה שלהם לשפה העברית, אבל בנו אלינו גם בתי ספר ממקומות אחרים בעולם, ובעיקר מישראל, ומישראל פנו אלינו לעשות את הסיורים באנגלית כדי לחשוף את התלמידים לשפה האנגלית, שזה מאוד משמח אותי, זה הכל ככה קשור בסופו של דבר גם להוראת השפה, גם להוראת השואה, נושא השואה, וכמובן חיבור והזיקה לעם היהודי, לעם ישראל, למדינת ישראל וכו'. אז זאת עוד תוכנית שכמובן היא מחייבת בסך הכל שעה, שעה וחצי, של התפנות מהמערכת של בית הספר, כל מה שצריך זה קישור, מחשב, מסך, אפשר שכל תלמיד יתחבר מהמחשב שלו, ואפשר להקרין את זה בכיתה, זה עובד מצוין. הכנו שאלון מקדים, שאלון הכנה, שאלון שמלווה את המצגת, כל שנה אנחנו משתפרות, יודעות איפה ככה לשפר ולהוסיף. אז כמובן, לכן כאן קישור להרשמה לסיורים הקרובים, ואם זה לא מסתדר לכם, אז כמובן אפשר לפנות אליי, אנחנו נשמח לנסות ולהתאים את עצמנו אליכן. אני אוסיף גם שאנחנו מתאימות את הסיור לפי גילי הילדים, ואיך עושים הסיורים מיועדים לילדים כיתה ו' ומעלה. אני יכולה להגיד לכם שאני מדריכה במוזיאון השואה, שאני עושה את זה, אני עושה סיורים פיזיים במוזיאון, לפעמים מגיעים אלה גם ילדים בכיתה ה', אנחנו פשוט יוצרים איתם איזשהו סיור, לא נכנסים לחדרים שמראים דברים לא כל כך נחמדים בשביל הילדים האלה. אני רק אגיד לכם שהמוזיאון הוקם ב-1961 על ידי ניצולי או שורדי שואה שחיפשו בית לחפצים, לדברים שהם הצליחו להציל מהבתים שלהם, ופשוט שהמוזיאון הזה ילמד את ההיסטוריה שלהם ולדאוג שדברים שקרו פעם ומה שקרה בשואה לא יחזור. היום הבניין הוא הוקם ב-2010 ויושב בפן פסיפיק פארק בלוס אנג'לס. אז שוב, מותאם גיל, יש פה 8 חדרים, בדרך כלל הגילים יותר צעירים, אנחנו לוקחים 3-4 חדרים ומראים להם, ויש שם גם תערוכות שנוצרו על ידי שורדים או ניצולים מלוס אנג'לס, אז אי אפשר לראות את זה בשום מוזיאון אחר בארצות הברית, זה דברים שנוצרו רק שם, וזה מדהים שאפשר להכניס סיור על השואה ולימוד שואה, ב-45 דקות לשעה וחצי, שזה חווייתי, זה כמו להיות בלוס אנג'לס. כן, ואני עוד אוסיף שיש בתי ספר כבר בארץ שאמרו, הנה נפתחה מסורת, כל עוד אנחנו נמשיך
אז הם כבר נרשמו לסיור ביום השואה והגבורה, וביקשו שנזכיר להם גם בשנה הבאה. אז זהו, עוד תוכנית שאפשר להשתמש בה. מירי חפין לא נמצאת כאן, אבל למירי יש מגזין, שזה עיתון אקטואלי דיגיטלי, אני לא נציגה שלה, אני רק אומרת מה כתוב כאן, לתלמידים שלומדים עברית כשפה שנייה, שמפעיל את התלמיד בשיטת הכיתה ההפוכה, את כל זה תוכלו לקרוא בעצמכן, ואתן מוזמנות ליצור קשר עם מירי חייקין, יש כאן את כל ה, גם את האתר וגם את האימייל שלה. ואני אסיים, כמו שאמרתי, אני כבר דיברתי, ואני אסיים בזה שאני אגיד לכם שבמפגש הבא של שפה לשפה יופיע לא אחר מאשר ביל ון פאטן בכבודו ובעצמו. לביל ון פאטן יצא לא מזמן ספר חדש, Language Acquisition in a Nutshell, אז אתן פרטים אני אפרסם ממש ממש בקרוב. זה המפגש הבא שלנו, הוא יתקיים ב-30 באפריל אחרי פסח, ועד אז אני מאחלת לכולן ולכולם חג פסח שמח וכשר וחופשה נעימה לכולן, ולהתראות במפגש הבא של שפה על הספה. תודה אורלי. תודה רבה. חג שמח. חג שמח. תודה אורלי. תודה. ביי. תודה. ביי ביי. תודה. ביי. תודה רבה.